חילונים נגד חרדים ולהפך, עכשיו גם בכפר יונה. מה שהחל כסתם שיפוץ בבית ספר יידרדר לקרב שכולל גם איומים באלימות. כתבנו גלעד שלמור מדווח. השקט ברחובות היישוב כפר יונה לא מעיד על הרוחות הסוערות מתחת לפני השטח. כ-20,000 איש חיים כאן, תמהיל של אנשי יישוב ישן וזוגות צעירים. ויחד איתם חיים גם כ-500 חרדים, שמעוררים מאבק איתנים על צביון ואורח חיים. סלע המחלוקת, בית הספר החרדי הזה, הממוקם בלב ליבה של שכונה חילונית למהדרין, מבית היוצר של פני מאיר, עמותה המנוהלת בחסותה של ש"ס. רק 100 ילדים לומדים בבית הספר הזה, ולמענם אישר באחרונה ראש העיר הרחבה של שטח המוסד ל6.5 דונמים. זה אותו נבנה. יש פה פרויקט בנייה, כל השטח הזה שאנחנו רואים עכשיו שדה, זה השטחי ציבור של הפרויקט הזה, שלוקחים מהם חתיכה לטובת הקריה החרדית הזאת. אנשי בית הספר לא אהבו את נוכחות המצלמה בסמוך אליו. בתוך זמן קצר יצא אחד מאנשי הסגל, ומיד התחיל עימות. מה אתם עושים ביום העצמאות? מה זה קשור? מעניין קשור, זה מעניין אותנו. אני חיה ביישוב דמוקרטי, ציוני, במדינה ציונית. אני לא רואה פה את הדגל. אני צמה. מה אתם עושים ביום הקדוש לעם ישראל? איזה? יום שבת. בגלל שאותכם תוקעים בתי ספר כאלה צפופים, אז אתם באים צורקים עלינו? לא. נראה מי יישאר פה בסוף. את טביעות האצבע של ש"ס אפשר לראות גם בבית כנסת חדש שעומד לקום. המבנה עדיין בבנייה, אבל העלונים כבר שם. כשהתושבים פנו אליי בתחילת המאבק וביקשו שאני אעזור, לא הצלחתי להבין למה ראש המועצה והמועצה נוהגים בהם בצורה כזאת. הרי זה תושבי המקום, לא מדברים איתם, מנחיתים עליהם, לא משתפים אותם. ושאלתי את ראש המועצה מדוע הוא פועל בניגוד לבקשות, לאינטרסים של התושבים עצמם, והוא עצמו אמר לי שמדובר בצרכים הפוליטיים שלו. בחודש שעבר שלחו חברי המועצה מכתב ליועץ המשפטי לממשלה. לטענתם, פני מאיר קיבלה מראש המועצה 6 נכסים שונים, ללא הקצאה וללא תמורה. זאת טענה מופרכת ביסודה. הפחד המדומה הזה, שמא היישוב יהפוך לחרדי, הוא מצוץ ממוחם הקודח של כל מיני פוליטיקאים שמצאו עץ אילן גבוה במרכאות להתעלות בו. אני כבר דיברתי איתך פעם אחת, הסברתי לך ביפה, ויש כמה דרכים לעשות את הדברים שלנו. מי אתה? בדיוק, למה אתה לא מזדהה מי אתה? לא מזדהה, ואתה כשאני אבוא אליך אתה תראה בדיוק מי אני. הטענה אולי מופרכת, אך כשזה מגיע לאיומים אנונימיים בטלפון נגד הפעילים החילונים, מדברים כאן ביישוב על הר געש שצפוי להתפרץ. אתה שאמרת על זה כעורך דין שלכם, אם אתם לא תרדו מהעץ הזה שאתם מטפסים עליו, עם כל ההצעה הזאת פה בכפר, אנחנו נטפל בכם יפה מאוד. מי יטפל בנו? מי? בינתיים צפוי בית הספר להיבנות. תושבי החילונים של כפר יונה מצטרפים עכשיו לשורה ארוכה של ערים בישראל במאבק על צביון.